אוקיי, אז היום אני הולכת לסדר את המגירה, ובנוסף אני אראה לכם דברים שקניתי מסקרה ומאלי אקספרס. ואגב, תצפו בסרטון הקודם, יש שם דברים מומלצים והם ממש טובים. בואו נתחיל. טוב, אז אני אתחיל להראות לכם את המגירה הראשונה. זה המגבונים, פדים להסרת איפור, מים מסלריים של דניאל. את הדבר הזה שהוא שם אותו מתחת לאוזן, זה כמו בושם ממש חמוד. וכאן שמתי את השפתון של זה, ואת השפתון האחר הבלתי לכאן. וזה, יש לזה ריח ממש טוב. זה אני לא כל כך משתמשת בזה, אבל אני כן יכולה עכשיו להראות לכם. טוב, לא משנה, זה לא נפתח. כאן יש לו זניות ממש טובות. קונטור שאני הכנתי. קרמים לפנים, מייקאפים, ספוגיות, ספרי לשיער, בושם. זה בושם לגוף, מחומרים טבעיים. ספוגיות קטנות, למקרה ואני אשטוף את אלה, עד שהם יתייבשו, אני בינתיים אשתמש באלה. כאן דברים שאני לא משתמשת בהם, קרם לפנים, ג'ל לגבות ששמתי שם. את זה, שזה שייך לזה בכלל, אבל הוצאתי את זה. מקלות אוזניים, אוי, לוקה, מה אתה שורדת את השיער? מקלות אוזניים, פדים, מברשות דברים, סטיקים, דברים לידיים, דברים לפנים. וזהו בכללי. אני גם אראה לכם את זה ככה. אוקיי, נראה לי שהבנתם. אני גם בנוסף אראה לכם את עוד המגירות שלי. אוקיי, את זאת אני לא אומר לכם למה אי אפשר כמעט לפתוח אותה. אז יש כאן כל מיני דברים שהייתי קטנה, נגיד טושים, דברים מהבית ספר. אני לא אראה לכם את הפרטו. זה של כיתה ג', כאילו לא זוכרת, זה היה ב-2022. היום אני כבר בת 12. זה מהגן. וקיצור. לא כזה מעניין את האמת, אבל זה ממש כאילו טוב. בנוסף אני גם אעשה לכם סיור חדר. כאן זה הטלוויזיה, הממיר, זה שם בטנת הטלפון, מגבון ליד והמיטה. האמת אף פעם לא יצא לי לעשות לכם סיור חדר. הקירות שהדבקתי שם כל מיני חד קרן וזה. מגן דוד שהוא של פסח אבל בסדר. את הדבר הזה, חכו. הנה המדבקות האלה של הפיקוצ'ו והשרק לא יודעת. ועוד מדבקות. חשוב לציין שאתמול ניקיתי את החדר, אז כן, שידם. הנה אני. התוקית שלי, דברים כאן. את זה אני הולכת לסדר עוד מעט, ואת זה אני צריכה לתלות על הדלת, פשוט סגרתי אותה, כי אני אעשה לכם סרטון. את הווילון הזה, את הווילון הזה, הזמנתי מאלי אקספרס, וגם את אלה. זה כל מיני דברים לחורף. ארגז, לא יודעת למה. הארון שלי. כאן זה ספרים לבית ספר וכאלה. חלון,